ואנחנו ממשיכים עם הדוגמנית אסתי גינסבורג, שחוותה שנה באמת יוצאת דופן. היא השתחררה מהצבא, התארסה לאיש העסקים, עדי קייזמן, ולאחרונה גם צברה מקבץ מרוכז של סקרים ודירוגי סוף שנה שמבצרים את מעמדה האיתן. בתל בלן פגשה עם אשת היהודייה הכי לוהטת בעולם, וניסתה לברר מה היא מאחלת לעצמה ל-2012. איך את מסכמת השנה שעברה עלייך? שנה מאוד מאוד טובה. אני חושבת שזה בין השנים שאני הכי שמחה ומאושרת וטפו טפו טפו טפו, רק שהשנים הבאות ידמו לזאת שלי לקדמה. חיילת משוחררת, מאורסת טריה, ומעכשיו אסתי גינסבורג זוכה גם לתואר הישראלית הסקסית ביותר בסקר שערך אתר מאקו. כשגיליתי שזה במאקו, כאילו הכי שמחתי, כי אין משהו שיותר משמח אותי באמת לקבל הכרה בבית ומתת מהאנשים שאני אוהבת. ואם זה לא מספיק, היא מקבלת גם הכרה בינלאומית. לאחרונה הוכתרה ליהודייה הסקסית ביותר בעולם, כשסגניותיה הן מילה קוניס וסקרלט ג'והנסון ההוליוודיות. היהודייה הסקסית ביותר זכיתי במקום הראשון, ובהלבשה התחתונה נראה לי חמישי. סגנונת. נכון. פישלת. ממש, זה בסה. זה ממש ממש מגניב, אני לא ציפיתי שזה הכל כזה ייפול בבת אחת. תגידי, בתארים האלה יש משהו גם מביך קצת? יותר נעים להגיד, זכיתי את זה בהכי יפה או בהכי נחמדה, אבל כאילו סקסית זה מילה שכאילו, זה קשה להגיד את זה, אתה יודע, בארוחה עם חברים, מה, אני הכי סקסית, זכיתי, זה מוזר. ארוחה ליד אימא. אימא שלי לא אכלת לה. ברוח המחאה של השעה, לאסתי יש גם מה לומר בנושא הדרת נשים. ממש ממש מפחיד, וכאילו, זו תופעה שכולנו ידענו שהיא קיימת. את יודעת שאת לא יכולה ללכת לבני ברק לבושה, כמו שאת עכשיו, כי תסתכני, אבל אני דווקא מעצמה, בדרך כלל אני בביקיני ברעיונות. כן? טוב, אז פעם בעניין. פשוט לא רציתי פשוט שזה יאיים עלייך. כן, כי אז הייתי יכולה לגנוב לי את התואר. אני מבקשת את היהודייה הסקסית ביותר, כן? למרות שאני אראה שיקסה. בשנה הקרובה יש לה עניין חשוב על הפרק, פרויקט החתונה עם איש העסקים, עדי קייזמן. ספרי לנו על השמועה הזויה ביותר ששמעת על עצמך. שכאילו, אנחנו מתחתנים במלדיבים עם 200 אורחים, שכבר הגענו לשם, שאני בכלל כאילו בבית. בדמיון שלך, איך תראה סמלת הקלה? יפה. אין לי קצפת? ממש לא. לא קצפת, זה לא הסגנון. געתי בלי פייטים, כן? או כאלה, את לא עושה במקרה תוספות. בלי קריסטלים, בלי, לא, לא, לא. כמה ילדים היית רוצה? שבט. אז גדי כך, זה נורא לא מחמיא. לא מחמיא, למה? מרחיב את האגן, זה עושה לא טוב. אל תדאגי. ועד שהיא תהפוך לאשת משפחה, היא צוברת ניסיון במטבח. אני מכורה לספרי אפייה של קרין גורן, ואני קוראת בהם בערך פעם בשבוע. וגם הופעה? ברור, תמיד אני הופעה. מה הספציאליטה שלך? כאילו הוגות והוגיות זה תמיד הכי קל. משהו ספציפי שעשית השנה ואת מתחרטת עליו. מהספר של קרין גורן או בכלל?